שוב אליך, אתה צריך להביא לנו את הדיון הזה גם מנקודת המבט של הלקוחות שלך או של הסנגוריה הציבורית, שזה לא קצב, זה לא הלקוחות של דני שיינמן, זה אותם אנשים שנמצאים בשולי החברה. אני אומר משהו קודם כל על השאלת האמת, ואני רוצה גם להגיב לדברים של ידידי ציון אמיר על המוסריות של תפקיד הסנגור, שאני חולק על כך שעורך דין וסנגור לא יכולים להיות דמות מוסרית. בשאלת האמת אני חושב שהעמדות הקיצוניות הן קצת בכלילים. זאת אומרת, אני לפחות לא מכיר את העמדה של, שאני יודע שמדברים עליה לפעמים ושעורכי דין אומרים את זה ספק בהלצה, אל תגיד לי כלום, אני אגיד לך מה היה, או אני לא שמעתי, היה מזגן. אני לא חושב שזה נכון, אני לא חושב ש... יכול להיות שזה קורה, לי זה לא קרה אף פעם, ולו מן הטעם התועלתני. זאת אומרת, בואו נזכור שדני בעיקר מדבר על שיטתו כשיטה של מה נכון בסופו של דבר מבחינת פורמולת ההגנה, לאו דווקא מה נכון מבחינה אתית. זה מצד אחד. מצד שני, ולכן האינפורמציה שאתה מקבל מהלקוח היא קריטית להגנתו. כי אם לא תקבל אינפורמציה, זה יכול אחר כך להתהפך עליך. מצד שני, צריך להזהיר את עצמנו שאנחנו לא השופטים, ופה אני כן מתחבר לציון, אנחנו לא השופטים ולא החוקרים של הלקוחות שלנו. ולכן אנחנו צריכים, אנחנו חייבים לאמת אותם. כמו שעשתה רות לוין, להסביר לו גם את המשמעות המשפטית. אם יתברר שהיה רומן ביניכם, או שהיה אקט חד פעמי, ואתה עכשיו תשקר במשטרה, אז הסיכוי שלך לצאת מהרשעה באונס הוא אפסי. ואם היה כזה דבר, עדיף לומר את זה עכשיו, אפילו שאתה הולך לשלם מחיר משפחתי ככל הנראה. ועוד ועוד, אתה אומר שהיית בשעות האלה פה ושם, אבל יש עד שרואה אותך. איך אתה מגיב לזה? אתה חייב לשאול אותו את השאלה הזו, ולפעמים תהיה לו תשובה טובה. כי מהמקום שהעד אומר שרואים, אי אפשר לראות. זה שטויות מה שהעד הזה אומר, וגם יש לי הוכחה שהייתי. ואז אתה תלך עם התשובה שלו, אבל לפעמים גם אין לו תשובה טובה. ואם אין לו תשובה טובה לעד הזה ולעד ההוא, הוא גם יגיע בסופו של דבר למסקנה שאולי אין לו הגנה טובה, ולכן צריך פה ללכת להסדר, או טענה אחרת, טענה חלופית וכן הלאה. ולכן אני חושב ששתי הגישות הקיצוניות האלה הן לא נכונות, לא מבחינת ה... אני לא חושב שהן רווחות בפרקטיקה, והן לא נכונות מבחינת ההגנה הנאותה לנאשם. עכשיו, לגבי השאלה, אני רוצה לחזור לעניין שאתה לא השופט של הלקוח שלך, ופה אני חושב שזו בהחלט מחויבות מוסרית, וזה גם מה שמאפשר לך, ואתה חשוב שתקפיד על זה, זה מה שמאפשר לך להישאר גם דמות מוסרית. אתם יודעים שיש בארצות הברית פרויקט החפות, ששם באמצעות ראיות DNA, אנשים ששנים טענו שהם חפים מפשע, לאחר ש... קרתה מהפכת ה-DNA שאפשרה להשוות פרופילים גנטיים מראיות שנשמרו בזירת העבירה לפרופיל גנטי של הנאשם, לבחון סוף סוף את הטענה הזו של אותו אדם שיושב 20 שנה בכלא, טוען שהוא חף מפשע. והתברר שמאות רבות של אנשים אכן היו חפים מפשע. אחד הדברים שהסנגורים בפרויקט החפות עשו אחרי שהתברר, הם היו מתקשרים לעורך הדין שייצג, לסנגור שייצג באותו משפט שהם הורשעו 20 שנה קודם. אומרים לו, אתה זוכר את ג'ון דו? הוא בכלל חף מפשע. ותגובה כמעט אחידה של אותם סנגורים הייתה, הוא מה פתאום, he's guilty as hell. לא יכול להיות שהוא חף מפשע, אבל יש ראיות חד משמעיות שמוכיחות את זה. לא ספק סביר, אלא ראיות, מה שנקרא actual innocence, ראיות שלפעמים הפלילו אדם אחר. מה זה מלמד אותנו? זה מלמד אותנו שצריך להיזהר מאוד מהמקום ששופט את הלקוח שלך. כי יכול להיות שגרסתו לא נשמעת ברגע הזה מאוד סבירה. אבל יכול להיות שאחר כך יתבררו דברים אחרים. אז אתה חייב לאמת אותו, להציב בפניו את החולשות של הגרסה שלו, אבל לא
לשפוט אותו, צריך להעמיד אותו במקום בסופו של דבר שיש לו את כל הידע המשפטי שלך יש, אתה מעניק אותו לאדם הזה כדי שהוא לא יהיה בעמדה של חיסרון, וזה התפקיד בנוסף כמובן לאותה עזרה שאתה מעניק לאדם במצוקה, זה התפקיד בעיניי המוסרי של הסנגור, שהוא קריטי בסופו של דבר לכינונה של מערכת משפט צודקת. ואני שמח שבתחילת הדברים הוזכרו פה, הוזכר פה אל תיגע בזמיר ואתיקוס פינץ', ודיברתי על זה עם משה, אני כשראיתי את הכותרת, אז זה לא הכותרת של היום, הכותרת של הפאנל, קונסליירי או... סנגור או קונסליירי. האמת שהתעצבתי על ליבי, זאת אומרת, זה שבכלל שואלים את השאלה הזו היום, ושזה אולי, אולי בחברה, זה איזשהו דימוי רווח של סנגור כקונסליירי, זה משהו שהוא מעציב. ואני חושב שבאמת בארץ אין את הפן השני הזה, זו שאלה תרבותית מעניינת, של סנגור כדמות מופת. כמו אתיקוס פינץ', אתיקוס פינץ', להזכיר, אל תיגע בזמיר, הוא מתמנה להגן על אדם שחור בעיירה דמיונית בשם וייקום בלבמה. אם הייתי הזכירה את סמואל ליבוביץ' קודם. סמואל ליבוביץ', קלרנס דרו, זאת אומרת, לא רק דמויות ספרות, למרות שקלרנס דרו אחר כך התברר שהיו דברים פחות קשרים שהוא עשה, אבל לא משנה, כסנגור, יש את הדמות הזו גם... גם בספרות, גם בקולנוע, גם ב... וגם במציאות. אני רוצה אולי להציע לך תשובה לשאלה למה אין פה דמויות מופת סנגוריאליות, כי החברה שלנו היא תביעתית. היא מעריצה שוטרים ופרקליטים. היא לא מעריצה סנגוריאלית. אני אציע משהו, אלטרנטיבה. אני אציע הסבר אלטרנטיבה. בכל אופן, אז אותו אתיקוס פינץ' שמתמנה להגן על אותו אדם שחור בדרום העמוק של ארצות הברית, בתקופה שהגזענות הייתה מאוד רווחת שם, גם במערכת המשפט, שנאשם באונס של נערה לבנה. והוא דמות מופת, זאת אומרת, הוא גם אבא נהדר, והוא גם איש חזק וחכם ומנומס ומכובד, ואפילו באיזשהו שלב צריך להשתמש בנשק, אז הוא יודע להשתמש בנשק ולהגן, ומגן בגופו מפני לינץ', ממש בגופו, על הנאשם באיזשהו שלב. אבל צריך לזכור, הוא עשה דברים מאוד לא פופולריים. בקהילה שלו, הוא נתפס כמתואב בתקופה שהוא עשה את זה. וגם בחקירתו הנגדית את המתלוננת, שהצליחה להוכיח שבסופו של דבר זה היה עלילת שווא כנגד אותו אדם, החקירה הייתה, הוא איש מאוד מכובד, אבל היא הייתה חקירה קשה, היא הייתה נוקבת. ואני חושב שהדבר הזה שלייצג ללא מורה, אדם שהוא לא פופולרי, ושכולם מייחסים לו את האשמה, ושיש מערכות רבות עוצמה, משטרה, פרקליטות, גם בית המשפט, הרבה פעמים בתחילת הדרך אומר, אני מניח, אומר לעצמו, יש פה כתב אישום, אולי יש פה משהו. אני עוד לא יודע, דעתי עדיין פתוחה לשמוע את הראיות, אבל יוצאים איזושהי תחושה שאם אין אשן, שאם יש אשן, שאין אשן בלי אשן. אז התפקיד הזה הוא תפקוד מוסרי בצורה בלתי רגילה. למה אצלנו זה לא, אין את הדמות הזו? אני חושב שדבר אחד זה משהו תרבותי, זאת אומרת, בארצות הברית, היא התפתחה על הרעיון של distrust of government. זאת אומרת, יש איזשהו חשד מאוד גדול ממה שהממשלה יכולה... מה שהממשלה יכולה לעולה לאזרח, צריך להישמר מפני זה. ואצלנו אנחנו באנו בתפיסה יותר ממלכתית, שזה אולי קשור באמת לאמונה מאוד חזקה בטובים, בשוטרים. אני חושב שיש משהו בתפיסה של distrust of government, אני גם אדם ממלכתי ומאמין בממלכתיות, אבל יש קורטוב של חשש מהכוח של המדינה, ובעיקר מהאביוז של הכוח הזה, הוא דבר מאוד מאוד נכון. ולסנגור יש תפקיד אדיר לא רק בהגנה על האדם הספציפי, אלא בכלל. הכללים שלנו כאזרחים, של מתי מותר לחפש בכליו של אדם, ומתי מותר לעצור אדם בחוק. אלה דברים, אני רק מסיים את המשפט. אלה דברים שבסופו של דבר נקבעים במשפטים פליליים ושסנגורים תורמים לעצב את הכללים. יש רק הערה אחת.